וואו, איזה יום משעמם היום. כן? צביקה שחר? כן. זה בשבילך. הגיע לנו חבילה. דינג'ל, איזה כיף. תחתום לי בבקשה. נחתום, בוא נחתום לו. זה החתימה שלי כמו שאתם רואים? תודה רבה. תודה רבה. אז חבילה חדשה, חברים, בואו נראה בדיוק מה הגיע לנו. כמו שאתם רואים, יום קצת עייף, מתפתח למשהו חיובי. זו חבילה שכבר דיברנו עליה בערוץ, שהיא האמת קצת שונה מהרגיל, ואולי אתם שומעים אותי קצת מוזר, זה בגלל שאני מדבר בלי מיקרופון הפעם, אבל אנחנו נעשה לזה גם אנבוקסינג מסודר, ועכשיו אנחנו יחד איתכם נגלה בדיוק מה הגיע אלינו. אני מופתע יחסית כמו שאתם רואים. אז בואו נתחיל. זו החבילה שלנו, ענקית. במקרה יש לי סכין יפני ליד עמדת המחשב שלי. הדבר הזה לא תוכנן מראש בכלל. ובואו נפתח את זה ונראה בדיוק מה הגיע אלינו פה. ג'רמן טייגר טנק, חברים, זה מה שיש לנו פה היום. כמו שאתם רואים בקופסה, הדבר הזה זה טנק בגודל של 1:16. זה עוד לא היה לנו. היה לנו רחפנים, טיסנים, מכונת השלט, טנקים, תכירו, טנק מספר 1. טנק במלחמת העולם השנייה, מודל רפליקה אפשר להגיד, 1:16 מגודל אמיתי ב-2.4 ג'יגה. הדבר הזה צריך לעבור סקירה די אינטנסיבית, כי כמו שאתם רואים הוא פשוט ענק. ויש לנו פה די הרבה מערכות, אבל אני חושב שאחד הדברים שהכי יעניינו אתכם זה שלדבר הזה יש מערכת נשק, כמו שאתם רואים פה. אז אנחנו בהחלט נבדוק מה זה אומר. יש לנו יכולת לשנות את הגובה של ה... אוקיי, גני, צריך? קנה. אוקיי, אז עזרו לי פה, כמו שאתם רואים, יש עוד בן אדם בחדר. אז יש לנו יכולת לשנות את הגובה של הקנה, יש לנו יכולת לסובב את הצריח, יש לנו יכולת לראות בעצם במקלע, שזה ידליק סוג של נורה פה, אבל בסופו של דבר גם לשגר כליים. יש פה רעשים, יש פה עשן אמיתי, יש פה מערכת אמיתית של... לא יודעים? זחל? זחלנים או זחל. זה מה שקורה שאתם עושים סקירה לטנק בפעם הראשונה, חברים. טוטל פייל. וזהו. זה הטנק שלנו. אנחנו נעשה לזה, כמובן, סרטון שיראה מה זה, איך הדבר הזה נוסע, מה מקבלים, מה יש פה. יש לכם כבר קישור אם אתם רוצים לקרוא עוד פרטים על המוצר המגניב הזה שהגיע אלינו. אני יכול להגיד לכם שאני מאוד לא יודע איך לאכול את זה, כי אני לא יודע עכשיו ליד כל הרחפנים וטיסנים שלנו מה הטנק הזה יעשה אחרי שנסיים את הסקירה. אבל אנחנו בכל מקרה נעשה איתו כמה דברים, כמו לשגר כלים ולראות תכלס מה הוא עושה, כאילו איך הוא נוסע, מהיר, לא מהיר וכו'. אז אתם מוזמנים להישאר איתנו פה בערוץ, זה אומר ללחוץ על הכפתור האדום אם אתם לא מנויים אלינו. אנחנו קופטר דיל, ערוץ המוצרים על שלט של ישראל, וזה טנק. אני הייתי צביקה, יאללה ביי. וואו, איזה יום משעמם היום. כן? צביקה שחף? ריטה אייק, הוא אמר. יאללה, יאללה.